אבא ואמא, רופא וחולה או כבאי, ואני אסטרונאוט שמרחף אחריי, ואת בשלך עד מתי? איי איי איי, מתי תמותי עליי, רוצה אותך יותר מדי. איי איי איי, איך נפלת עליי, את המוזה של חיי. בואי עד אליי, תגידי לי מתי, רוצה שכבר תמותי עליי. כואב לי בחזה, זה לא משנה, מודה שאת עושה לי את זה. בוא אתה אליי, תגיד לי עד מתי, רוצה שכבר תמות אתה עליי. אולי תצא מזה, זה כבר לא משנה, גם אם אתה או איפה שכואב לך בחזה. את עושה אותי שיכור, אני חוזר פה מאחור, אנחנו מאותו אזור, מקורא לך מוציאה אז. אני מזל אריה, ואת לא בתולה, איך את משתלטת על המנדולה. Like a warrior, one life to live, we have to live it up, my warrior. מה את עושה פה? אנחנו לא קיבלנו אותך באודישן שהיה, את לא יכולה להיות כאן. מה? אבל אתם לא... אני אמרתי לה שאת לא התקבלת, אז תצאי החוצה. תסתכלי את החננה הזאתי, איך היא הולכת לבד. וואי, מה יש לה נפגעת מכל דבר? וואי, איזה מגעילה, איך היא מתלבשת? איזה פוזות היא עושה בגלל שחברה שלה בגדה עם חבר שלה? וואי, אתם לא מבינות איזה מסיבה אני הולכת לעשות. עם מלא תחפושות, חתיכים, אתם מתעלפות, עם די.ג'יי, הכל בנים. עם חתיכים, אתם לא מבינים, תחפושות, הכל. טוב, מה יש לסבתא שלה הזאתי? מה יש לך? סתם, הוא לא, דנקי לא שלח הודעות הכל. נו מה, את יושבת איתנו עכשיו, את מעניין לך אותו? כן, מה הקשר? מה אכפת לכם הוא לא יתקשר? כולם מדברת עליו. כי זה, הוא לא... כבר כאילו יומיים ככה, זה... נו מה יש לך, עזבי אותו כבר, את יושבת איתנו. וואי, מי ישמע, אז הוא לא יתקשר, תרגי, הכל בסדר. בדיוק, צודקת, מה יש לך? יאללה, מה? טוב, לא בסדר, תודה רבה. טוב, אני אראה. יאללה, מה, תנקת? מה יש לך? וואי, מה יש לך נפגע? כן, מה, וואי. טוב, דברי, נו. תתקשר? כן, אבל נראה לי חושדת. מה חושדת? נראה לכם שהיא חושדת? אז למה אמרת את זה לידינו? לא, מלשדת. לא, אם היית חושבת, נראה לכם הייתה הייתה באה ואומרת. גם היא לא הייתה מדברת איתך. כן, הייתה רומזת לי. תקשיבי, לא נראה לי שהיא חושדת. נראה לי שהיא... נו, תתקשר. מה? כן, ברור. מה, הוא שלח לך הודעה או משהו? יואו, זה חמור! יואו, אני לא מאמינה, אני מלא מזל טוב! יואו! אני לא שמחה בשבילכם, תדעי לך. Golden waves in all directions. I could lose my soul right here.
me move, me I feel move like a warrior. When me a groove, me say me groove like a warrior. When me breathe, say me breathe like a warrior. One life to live, we have to live it up, my warrior. כן, להיות להפוך, זה הזמן להוציא פה את האנרגיות, אתה מוציא אליי. אחד, אקשן. לא רגע, תחילה. 2020. חכי, זה לי היי. נו מה? שטוב. חכי, רגע. יאללה, מוכנות? אקשן. מה יש לך? מה פשלה? נו. אחד, אקשן. שתיים, אחד, אקשן. מה יש לסוכה שלה? מה יש לה? נו מה, זה הכי צחוקים, מה פשלה? לא עברי בבוסה בחיים. שתיים, אחד, אקשן. מה יש לסוכה שלה בבושה? מה יש לך? מה נשארת? סליחה, אני עוד מצטערת. שלוש, טוב לי כבר להסתובב כל שנייה. שתיים, מה יש לך? מפגרת? אחת. אקשן. מה יש לך? שלי? די! את יודעת מה?